כמה ימים סיפרתי למפקדים שלכם, קיבלתי כובע ועליו שתי מילים, ניצחון מוחלט. וזה תמצית המדיניות שלנו, ניצחון מוחלט על החמאס. גם אחרי שהתקבלה תשובת חמאס, באיחור ניכר, אין שינוי בעמדה הזו של ישראל. גורם מדיני אומר היום כי אין כוונה לטרוק את הדלת על המסע ומתן, וכי התשובה הישראלית תפורסם בימים הקרובים, אך ברור לכל שישראל לא יכולה לקבל את התביעות של חמאס, שמנותקות מהמציאות ומהמצב בשטח. אפילו נשיא ארצות הברית, ג'ו ביידן, שמעוניין מאוד בהסכם, כמעט בכל מחיר, מבין זאת. There's been a response from the opposition, but yes, I'm sorry, from Hamas, but it seems to be a little over the top. אז מה סינואר מבקש? בקצרה, את סיום המלחמה וחזרה לשליטה מלאה של חמאס ברצועת עזה. התשובה שהוא עברה באמצעות הקטרים כוללת שחרור חטופים איתי ביותר, שימתח על פני 4.5 חודשים, במהלכם אמורים כוחות צהל לסגת מהרצועה, והפליטים העזתים יחזרו לבתיהם. ואם זה לא מספיק, חמאס דורש גם שחרור של 1,500 אסירים, 500 מתוכם רוצחים שנשפטו למאסרי עולם, ואת הקשחת תנאי העלייה הבעייתיים ממילא של יהודים להר הבית. מיותר לומר שאף אחד מהתנאים הללו איננו מקובל על ישראל. בינתיים, מזכיר המדינה בלינקן הגיע פעם נוספת לאזור, נועד עם אמיר קטר ועם ראש הממשלה נתניהו, ונשמע כגורם היחיד שמתעקש לשמור על אופטימיות בכל מחיר, גם כשברור שהסכם אינו מעבר לפינה. We now have a response from Hamas to the proposal that was put on the table. We are very much focused on doing that work and hopefully being able to resume the release of hostages. בישראל עדיין לא אומרים זאת במילים מפורשות, אבל למטרות המלחמה שהוגדרו בתחילתה נוסף כעת דירוג מבחינת סדר העדיפויות. אני רוצה להעביר את המדיניות שלנו. היעד ההכרחי הוא קודם כל חיסול החמאס. בשטח, כוחות צהל הולכים וסוגרים על סינואר, הולכים ומתקרבים לחטופים שאיתו, ונראה שככל שחמאס משדר שהוא אינו ממהר לשום מקום, גם ישראל מבקשת להעביר מסר דומה. סינואר לא מנהל את המערכה, הוא לא מפקד על הכוחות, הוא עסוק בהישרדותו האישית. הוא הפך מראש החמאס למחבל נמלט. 4 חודשים בדיוק לתוך המלחמה, בישראל יש מי שסבורים כי סינואר איבד לא רק את השליטה בשטח, אלא גם את הקשר עם המציאות. מתוך המחילה שלו, מתחת לרצועת עזה, מנהיג חמאס מעביר דרישות מופרכות, ואינו מפנים גם את השינוי העמוק שעברו החברה ודעת הקהל הישראלית בשביעי באוקטובר. מבלי לומר זאת מפורשות, סינואר משדר לישראל שהחטופים יוחזרו רק על גופתו המתה, וייתכן מאוד שזה בדיוק מה שיקרה.